שמאל למעלה, תקבל העומק. שנה, שנה, כן! לך, לך, לך! פוסטר מזי, פוסטר מזי! טאקיה, מירנו זי, מירנו זי, מירנו!
יוטו. יופי, יופי, לא רע, לא רע, לא רע, רעיון לא רע. חדש, חדש, חדש. בראו מאטו, בראו מאטו. עדיף, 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 bravo! הוא לא צריך להישאר, הוא צריך להיות קרוב מהשחקן. bravo, יא! היי, אתה כהן אישית, האיש, שמונו! יאו, גלידי, אגודה לו! שזדים, שזדים, בלעלה! פחני, את פלוק, את פלוק, זה שחית, את בנו! איבו, יא! איבו, יא! יאללה, יאללה, איתה בר! שלך! נו! אוי, יאי, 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 נו! בראבו, משרקי, בראבו, משרקי, בראבו! בוחו, תהיה ימינה, דיב לאמצע! סופי נזיים, סופי נזיים, זה נקודה! מיך צ'קת, מיך צ'קת! מיך צ'קת, יא, נהיה לדיר! יא! לך, נלך, נלך! עוד אישה, סופו עוד אישה! סיביבות, פרטיסקום, פסו! סיביבות, פרטיסקום! Drugi caporet nisi bio, pa si im drugu žogu dao. Zepo na šipa njih. Tvoja odločito je, bla. Lepo te prosim. Ne ide njih. Saki, jela. Kako reš? Banaj. Ama nama to oleh i to ahor, a čer ga boa. Da si ka lehet i to. Al ti leh i to ahor, o mošev otra. Jofi, a tnua, bonko. Tnua tova, bonko. Я погрей! Бро, я пас! Пас! Вей! Офсайд! Кай офсайд, кай офсайд! Мирно, мирно, лорба, мирно, лорба, мирно! Ауди, вей, дей, дей! Мирно, лорба! Ванда! Ади, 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 бок! Ади, бок, бок, бок! Мирно, зай! Levat. Ah, stai fanno fa. Adi, sto a fare di sta, mi fa di sta. Zai nega, zai nega, zai nega, zai. Viva col viva di. Dai, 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 מולה, מולה, מולה. טוב, תנועה לעומק, טוב, טוב. עידו, מאחורי החלוצים, אתה לבד. דזנית! הוא עשה תנועה תנועה. שקט, זה מאוד קשה שההגנה עומדת על ה-16, להכניס כזה כדור מפה. נימה, ראשית, ודאי, זה בגנים אמיר, נימה. דיב, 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 לא הבלם, נימה, נו אותה. עוד פעם, ראית יפת? עוד פעם אם הוא עומד שם בזמן, הוא הולך לגול די. לפני, עוד לפני שברוך הוא בכלל הגיע לכדור. משרקי! אה, זה בא לצ'ס! אה, זה בגרים על הפרק! רגע, עדי, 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 איתו, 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 תדבק אליו. בבקשה. שבו. דזנית. לא. אין צורך אחורה, הוא שחקן אחד, תדבק לזה. Kenadem, kenadem, kenadem! Zagrebo naprej! Ajde, zaj pogledaj, zaj gremo!
Miški so! Tu! Evo je! Prizraven se zadržijo! Prišam agenti pa je tako zvedca, čeka pa ga ne. Ola, lace. No, da gajem bohom izgazam na kolci. Franci! Deo, bohom, deo, deo, hake, hake! Sad pa gre, bravo! To je tu kad dođu, stani! Bohom! אתה סתם רודף אחרי שחקנים, אני לא מבין מה אתה עושה. במקום לחתוך לימין. תסתכל עליי. יש שתי שישיות. אתה לפניהם. תפסיק לרוץ לקווים, אחורה. תשאר פה. תביא לשמאל ושמאל. תסתכל את הבור הזה. כל הבור הזה זה אתה. תסתכל פה, מאחוריך. זה האזור שלך. זה האזור שלך, תשאר פה. תשאר פה ברוחב, זהו. מודים. שרקי! אתה עולה! בואי, טוב! בואי, שרקי, גאה, תשאו לבין כלום. Levate, sì, sì.
שקט, בראבו. אוקיי, אוקיי, אוקיי. לילה, חצי לילה, חצי לילה. אני. יופי, פס. בסדר, בסדר, עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. יופי. דיב, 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 לך לשש, לך לשש, שחרר את ברוכוב. מירנו, מירנו, גרעי, גרעי, קלמן. קלמן, מירנו, קלמן, ני טרבה, די. אי, זה זה בורי, מוסי טרבה, מוסי, די. גרימו נפרי. פושטי סודניקה, זי. פושטי, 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 גרימו, גרימו. Drži, ne se pustiti nervirati, aj, drži, drži, zaj, naprej za delo. Ajde. קט. רחלה, רחלה, בן. עידו, עידו, פתח אותו. עדין עמוק, עדין עמוק. אין למטה, אין למטה, אוקיי. ניב, כשהיום מאחורי החלוצים, אל תלך גבוה, אין אף אחד באמצע. ניב, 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 פאול, פאול, היה פאול. דיב, דיב. שקד היה עכשיו עם הכדור, היה לו כבר עדיף. עדיף כבר היה כמעט עליך. עזוב את הקו, תנס לאמצע, ואז מה קורה? עדיף קבל את הכדור, ואין פה את החוקר לתת שמוע שתחמד. מה שעבדתי. ברוכב, שם בריבן. משרקי גם ריבן. דור, תהיה שוער. טוב? עדי. Aj, postavi, zaj! Postavi! Ajde, ajde, glava gor, peso, gremo, gremo, peso, ajde! Daj, nič, ne, glava gor! Už popravimo, zaj, ajde! משרקי, אתה ריבאונד, לאן אתה הולך? בלוק, בלוק! משרקי, אתה ריבאונד, לאן אתה הולך? Thank you.
Držimo zdaj blok, pa prvo nas palatko, pa daj, držimo še glavo, utrujeni smo v sen, držimo še glavo, ajde. Zdaj, kaj, smo je tu zdaj nekaj smo fazi obrambe, da ste skupaj, ja? Pa pol pa poišči žogo, pa je poišči, enostavno odigraj pa pičeš gor. Tu igraš, ja, gledaj, pa ne, če je gor, idi gor. Ido. Ista pozicija, ajko prej zavljeno. Niv, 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 a si da vekela? פי דווי זה פי אדו. לך, לך גבוה, לך, אל תמרי, לך. עידו, לפי הכדור, אל תתעסק בשחקן, לפי הכדור. מה זה גור? זה בגרי, זה בגרי דונגה. טק, יא, בראו. כדור שני. איבו, יא, פריק. איבו, זוי. אחורה, עדי אחורה, עדי אחורה. Čakaj, da ta se pije, čakaj, pa ima hit. Igraj, igraj.
Ma è, come to?
ארבע ורוחב. זה מה שהוא צריך לעשות, לא יותר מזה. עדי תדבק אליו. יאללה, חוזרים, חוזרים! מי נשאר עם הארץ? מי נשאר עם השם? רפריק! פראו רוזי, פראו רוזי! חוב, אחי, חוב עדי. יופי עדי, יופי עדי. ניב, מאחורי החלוצים תעמדו, אתם לבד. אין מי שיצא אליכם. מה קרה? אה? אתה יכול לשחק? יא, זה ממש משהו, יא! פאק יא מצו, בראו! בראו רוזי! אוקיי, שחק, שחק! כמה גנה? Ajde, Jovo, gremo naprej, Jovo! Počno, boj, Jovo, moraš vidjeti naprej, tak je, Jovo! Daj Aleno, daj Aleno, pa ti bo dal nazaj! Ne pride, malo, daj mu nazaj, Aleno, ne letijo, malo! Ajde, gremo v krog!